שלום, אם אתם צופים בסרטון הזה, כנראה שגם אתם מרגישים שהכאב פשוט מנהל לכם את החיים. כל יום שובר מביא איתו השבתה, תסכול וסבל מיותר. במצב כזה, זו באמת טעות לחכות חודשים לתור, או לבזבז זמן וכסף על טיפולים שלא באמת עובדים. כשהגוף שלכם מאותת, אל תיתנו לבעיה להחמיר, פשוט תפנו לטיפול פיזיותרפיה. אנחנו בפיזיומקס מציעים לכם פיזיותרפיה מדויקת, שקופה ובעיקר פיזיותרפיה נכונה. 16 שנה של ניסיון קליני לא באים ברגל, אלא בעבודה קשה עם הידיים. במהלך השנים עזרנו כבר לאלפי אנשים לחזור לתפקד. אנחנו מאמינים בניתוח עמוק של הבעיה, באבחון יסודי ובבניית תוכנית עבודה אישית וממוקדת מטרה. הכל כדי להחזיר אתכם ממש לשיא ואפילו מעבר לכך. והכל בזמן הקצר ביותר. מחכים לכם בפיזיומקס, פיזיותרפיה נכונה.